ראש העיר, תאמין לי, בסוף העבודה הקשה משתלמת. תודה. היי, ראש העיר, אין כמו לרוץ בירושלים. אוויר הרים, צלול כיין. ראש העיר, ריצה ארוכה זה כמו הישרדות. חייב אסטרטגיה. משה, אין לנו זמן, יש לנו מרתון על הראש, בוא. מרתון ווינר ירושלים העשירי. אם אתה יכול לחלום את זה, אתה יכול לרוץ את זה. השנה אני אגשים את החלום, ואתם? לפעמים חלומות מתגשמים.